שאסור להתייאש משום יהודי. כל יהודי בעולם, נשמה שלו, זה חלק אלוה ממעל. ידוע שבארצות הברית הייתה פעם משפחה אחת, דתייה בניו יורק. הייתה שם הבת הקטנה שולמית, שההורים שלה העניקו לה את הכל. היא הייתה נקראת הפרח של המשפחה. בגיל 17, שאמא כבר לא הייתה בחיים, נכנס בה איזה רוח שטות, איזה מרד הנעורים. יום אחד היא מודיעה לאבא של האבא, תדע לך, אני עוד שבוע טסה להודו. שומע את זה האבא שלה ואומר לה, מה קרה לבחורה כמוך שפתאום רוצה לנסוע להודו? אם אמא שלך הייתה בחיים, איך היא הייתה מרגישה אם היית אומרת לה דבר כזה? היא אומרת לו, אבא, זה כבר סגור. אני סגרתי עם חברות, אני צריכה כסף, ואני טסה לשם. באותו יום שהיא טסה, אבא שלה אומר לה, לפחות תגידי בעזרת השם. אמר לו, אבא, תדע לך, אני כבר לא דתייה. אני עזבתי את הדת. אני הולכת לחפש את האמת אצל הבודהיזם. שומע את זה אבא שלה ואומר לה, איך את לא מתביישת? לעזוב את כל הדבר יקר בחיים, ככה למרוד בהשם. אומרת לו, אבא, אני מבקש שתסלח לי. אומר לה, תדעי לך, אני לא סולח לך לעולם. אני לא מוכן לסלוח לבת שעוזבת ככה את כל היקר לה. זורקת את הכל. אני לא סולח לך לעולם. ככה היא נפרדת מאביה, עולה למטוס ומגיעה להודו. היא נמצאת שם 3 שנים. והיא כאילו עושה כל מה שבא ברוחה לעשות, כאילו נהנית מהחיים, הכל טוב ויפה. והנה אחרי 3 שנים, יום אחד היא מחליטה לרדת שם לשוק, היא פוגשת הרבה נערות שהיו איתה, למדו איתה בניו יורק. פתאום אחת מהחברות שלה שהיא מעבירה את החוויות, אומרת לה, אני ממש מצטערת לשמוע על מה שקרה לאביך. היא אומרת לה, מה? מה קרה לאבי? היא אומרת, מה, את לא יודעת מה קרה לאבא שלך? 50 שנה אחרי שאת טסת, הוא היה בצער גדול ונפטר, קיבל את כאב לב ונפטר. היא שומעת ואומרת, אוי! היא פתאום מתחילה לשחזר, שכל הזמן הזה שהיא שולחת לאבא שלה מכתבים ומתקשרת, והוא לא עונה לה, היא לא מבינה למה. למה אבא שלה לא מתעלם ממנה? ועכשיו היא מבינה שאחרי 50 שנה הוא נפטר. היה לה צער, והיא לא מפסיקה לבכות. היא לא מפסיקה לבכות, היא מגיעה לבית של הדירה שהיא מזכירה שם, ואומרת לאחת החברות שלה, אני רוצה לנסוע לישראל, אני רוצה להתפלל שם. אומרת לחברה שלה, ומה, בהודו את לא יכולה להתפלל? אמרה, אני שונאת את הודו. אני שונאת את כל האלילים כאן. אני עוזב את המקום הזה. ומחליטה לטוס לישראל. היא מגיעה לישראל, הדבר הראשון שיורדת מהמטוס, היא לוקחת מונית ישר לאן? למקום שהשכינה לא עזבה מעולם, זה הכותל המערבי. היא מגיעה לשם, וכל הדרך היא רק בוכה. היא רואה את הכותל המערבי, ועיניה זולגות דמעות, והיא אומרת, אני בכלל ראויה להיכנס למקום הזה? הרי כל מה שעשיתי, הרי המרידה שלי בהשם, הרי כל הצער הזה שעשיתי לאבא שלי, אבל היא מתקדמת לכותל ומתחילה ללטף את האבנים, מלטפת אותה, מלטפת, ועיניה זולגות דמעות. היא אומרת, אוי, אבא, איך עשיתי דבר כזה? ובוכה. פתאום רואה אותה אחת מהאנשים שנמצאת שם, אומרת לה, ביתי, למה את בוכה? היא אומרת לה, יש לי סיפור מאוד מאוד עצוב. אומרת לה, תראי, יכולה לכתוב איזה מכתב. ולשים אותו באבנים של הכותל. הכותל הזה שפה כל כך הרבה. אולי תהיה לך ישועה. היא לוקחה פיסת נייר ומתחילה לכתוב שם, אבא, אני כאן בירושלים ליד הכותל. אם נשמתך רואה אותי, אני מבקשת, אבא, בבקשה, תסלח לי. אני לא התכוונתי להכיב לך, אני מבטיחה לחזור בתשובה. אבא, בבקשה, אתה אי פעם תסכים לסלוח לי? היא סוגרת את הפתק ומחליטה להכניס אותו באחד מהאבנים של הכותל. אבל כל מקום שהיא מכניסה, הפתק נופל.
כאילו הכותל אומר לה, אני לא רוצה פתק כזה, אני לא רוצה מכתב כזה. אחת כמוך, אחרי כל מה שהיא עשתה, אני לא רוצה מכתב כזה. וממשיכה ומנסה, וכל מקום נופל, אבל היא לא מתייאשת. היא לוקחת כיסא, מתקדמת למחיצה בין הגברים לנשים, ומחליטה לשים את הפתק שם, איפשהו למעלה, במקום שקצת נוטה לצד הגברים. היא מכניסה, והפתק נתפס שם. אבל איך שהיא מכניסה את הפתק, נופל פתק אחר. יורדת מהכיסא, בשביל להכניס את הפתק הזה בחזרה לאותו מקום, ואז היא רואה משהו שתופס את העיניים שלה. היא רואה את השם של השולמית. היא רואה מכתב שהוא דאוי מאוד מאוד. היא פותחת את המכתב עם זהת הכתב של אבא שלה. היא לא מאמינה, איך יכול להיות? איזה השגחה פרטית. והיא רואה שכתוב במכתב, ריבונו של עולם, אנא רחם על שולמית בת רבקה, בתי הצעירה שנסעה להודו לפני חודשיים. תשמור עליה שתהיה יהודיה נאמנה. אם הייתי יכול, הייתי רוצה לומר לה שאני אוהב אותה וסולח לה. כעסתי שהלכת ואמרתי שלא אסלח לך לעולם. אני רק מתפלל לקדוש ברוך הוא שאחזיר אותך בתשובה, שתזכי להתחתן בחור ירא שמיים. אוהב אותך אביך יעקב בן דינה. כשהיא מסיימת לקרוא את המכתב הזה, היא מתעלפת במקום. אותה בחורה, שולמית, עוזר בתשובה. זוכה להתחתן עם אדם ירא שמיים, לגור בירושלים, להקים בית יהודי נאמן וקשר בישראל. ראה בעל שם טוב הקדוש את כל הנשמות האלה של אותם יהודים. לפעמים נראה שיהודי הוא רחוק מאוד מאוד, אבל קרוב השם לכל קוראם, לכל אשר יקראו באמת. כתוב במשנה שאם אדם מתפלל ונחש כרוך בעקבו, אל יפסיק להתפלל. אז יש אולי איזה דרש בדבר הזה. נחש זה סימן לסתרא אחרא, ועקב זה דור כבתא דמשיחא. אומרת המשנה, אפילו אם בדור כבתא דמשיחא יהיה נחש, כל הסתרא אחרא כרוך על הדור הזה, על עקבתא דמשיחא, הדבר היחיד שיציל את עם ישראל זאת תהיה התפילה. דבר שעומד ברומו של עולם, התפילה לעולם לא שבה ריקה. שאלה הבעל שם טוב להיכלו של משיח ושאל אותו מתי הוא יבוא, אמר לו מתי שיפוץ מעיינותיך החוצה. הדור שלנו זקוק מאוד מאוד לדרך של הבעל שם טוב, לאהבת ישראל. וכל יהודי שמזכה אחר, יהודי אחר, שמשמיע לו סיפור של הבעל שם טוב, מספר לו סיפור של הבעל שם טוב, מזכה אותו במאמר של הבעל שם טוב, זכותו של הבעל שם טוב עומדת לו. וזה דבר שמקרב את הגאולה מאוד מאוד לעם ישראל. לכן כל אחד ששומע את הסיפור, או כל אחד ששומע איזה מאמר, מתבקש להפיץ הלאה, לזכות את האחים שלו. אתה נהנית? אתה התחזקת? תן גם לאחר. הזכות הזאת תעמוד לך ולזרחה עד עולם. אמן ואמן.